הבית הטבעי שוכן בירושלים, בשכונת עין כרם הציורית, על בתי האבן העתיקים שלה וסמטאותיה היפות. הבית הטבעי הוא בית עתיק בן כ-150 שנה, ששיפצנו, ויש בו 2 חדרי אירוח, כל אחד עם כניסה נפרדת. החדר התחתון פונה ישירות אל הגינה, החדר העליון יש לו מרפסת שפונה אל הנוף ואל הגינה. לרשות האורחים סאונה יבשה ופינות אינטימיות לישיבה בגינה. גיא, נגן גיטרה מוכשר ומעולה, מוכן לתת קונצרטים פרטיים לאורחינו בגינה או בחדרים. שם המקום הבית הטבעי נובע מכך שהעיסוק העיקרי שלי הוא ריפוי טבעי. יש אנשים שמגיעים להתארח במקום ומשלבים את זה עם פגישת ייעוץ שאני נותנת. אנחנו משתדלים גם לשמור על אקולוגיה, ולכן אנחנו משתמשים אך ורק בחומרי ניקוי ורחצה טבעיים, וזה מאפשר לנו גם למחזר את מי הכביסה, וגם מי הבריכה ממוחזרים להשקיה. עין כרם היא מקום נפלא לטייל בו. יער ירושלים הסמוך, חורשות שנמצאות בכפר, סמטאות יפות, וכל הכנסיות והמנזרים היפים שנמצאים כאן. מה שמייחד את המקום זה שילוב של מקום פסטורלי ושקט, יחד עם אפשרויות טיול, והמסעדות והבתי קפה שנמצאים בשכונה.